רעבה לגרניום בתוכי נשמתך, צמאה לביצים שהטלת בשנתך, וכשהמשיח הפרטי שבי חובר לבבך, אני פושטת את בגדיי ומזינה את תנומתך. אני מתגלחת ומשוררת וכל רואה מתאפה, שדי שזורים בשמן מנטץ השאבה, וכשרגלי דומות ממעלה את קסם השאיפה, אתה זורע קלמנטינות ואיכל הרעבה. כולי הלא שלך באנדרלמוסיה של הלב, וחיוכי עצב מעט משדר ניגון כואב, ואם תלך עותר דפים של אמן קודר רעב שטעה מן המרור וצעד ללא עקב, אך אם תלון פה כל החורף ולא תפנה לי עורף, תמתח את הדמיון המכה בי ללא ערף, אז אמזוג לך עוד כוס של נצח מתווה, נהיה עד לעולם הבא ננשר לאור שווה.